כאשר מדינה יוצאת למלחמה וכובשת שטח, האם השטח הזה עכשיו שייך לה? ומה קורה שמדובר בשטח שאינו ריק מאדם, כמו אי בודד בלב הים? מהו גורל תושבי השטח שנכבש? על פי הנורמות הבינלאומיות, כדי ששטח יהיה שייך למדינה שכבשה ורוצה אותו, צריכים לחול 3 תנאים. לשאול את התושבים החיים בשטח, האם הם מוכנים לחיות תחת ריבונות של מדינה זרה. המדינה צריכה לספח את השטח ולתת לתושבים זכויות אזרח, כולל הזכות לבחור ולהיבחר לפרלמנט של המדינה המספחת. הכרה בינלאומית בדבר סיפוח השטח לאותה מדינה. את התנאי הראשון אפשר למלא על ידי משאל עם. כך תושבי סקוטלנד בחרו להישאר תחת ריבונות בריטית, כך תושבי איי פוקלנד בחרו גם הם לחיות תחת ריבונות בריטית, וכך גם תושבי חצי האי קרים הסכימו לחיות תחת ריבונות רוסית. עם זאת, למרות ששני התנאים מתקיימים בחצי האי קרים, סיפוח השטח לא הוכר על ידי הקהילה הבינלאומית, ומעצמות העולם הטילו סנקציות על רוסיה. ישנה גם אפשרות לספח את השטח בניגוד לרצון התושבים, אך הסבירות להכרה בינלאומית בסיפוח השטח במקרים אלה קטנה ביותר. כך ירדן סיפחה ושלטה על הגדה המערבית בין השנים 1948 ועד 1967. כך ישראל נוהגת ברמת הגולן ומזרח ירושלים מאז 1967 ועד היום. למעשה, כיוון שהשטח סופח בניגוד לרצון התושבים, הם מסרבים לקבל אזרחות ישראלית ומסתפקים בתעודת תושב. וכמו כן, כל מדינות העולם הוציאו את השגרירויות שלהם מירושלים והעבירו אותן לתל אביב. ומה בדבר הגדה המערבית? ובכן, אף אחד מהתנאים לא מתקיים בשטח זה. התושבים לא נשאלו אם הם רוצים להסתפח לישראל. העולם לא מכיר בשטח זה כשטח ישראל, וממשלת ישראל בעצמה מעולם לא סיפחה את השטח והחוק הישראלי לא חל בו. כך נוצר מצב שבו מפת ישראל נראית כך על ידי העולם, ללא רמת הגולן, מזרח ירושלים והגדה המערבית. כך נראית מפת ישראל לפי החוק הישראלי, כולל הסיפוח החד צדדי של רמת הגולן ומזרח ירושלים. וכך נראית מפת ישראל לפי אידיאולוגיה ימנית השואפת לספח את שטחי הגדה המערבית, תוך כדי התעלמות מהאוכלוסייה הערבית שחיה שם והשלכות הסיפוח על צביונה של מדינת ישראל. מערכת החינוך, כמו גם התקשורת הישראלית, אימצו את המפה שמראה כאילו ישראל כבר סיפחה את הגדה המערבית, ולמעשה נותנים מצג שווא של המציאות. כך נוצר פער בין האופן שבו ישראלים רואים את מפת ישראל, לאופן שבו העולם רואה את מפת ישראל. ומה בדבר גורל התושבים החיים תחת כיבוש של מדינה זרה? אמנת ז'נבה הרביעית, עליה חתומה גם ישראל, דנה בזכויותיה של אוכלוסייה אזרחית הנמצאת תחת תפיסה לוחמתית. על פי החוק הבינלאומי וגם על פי פסקי בג"ץ, קיימת הסכמה שהגדה המערבית נמצאת תחת התפיסה הלוחמתית של ישראל, ועל כן אמנת ז'נבה חלה בשטח. אמנת ז'נבה מגינה על תושבי השטח ומגדירה אותם כאוכלוסייה מוגנת. על פי סעיף 4, מוגנים על ידי האמנה הזאת הם אלה המוצאים את עצמם באיזה זמן שהוא או באיזה דרך שהיא, בשעת סכסוך או כיבוש, בידי אחד מבעלי הסכסוך או בידי אחת המעצמות הכובשות, והם אינם אזרחיו של אותו בעל סכסוך או אזרחיה של אותה מעצמה כובשת. באמנת ז'נבה קיימים מעל ל-150 סעיפים הבאים להגן על האוכלוסייה הנמצאת תחת כיבוש. בסעיף 49 כתוב במפורשות שהמעצמה הכובשת לא תגרש ולא תעביר חלקים מאוכלוסייתה האזרחית שלה לשטח הכבוש על ידה. לסעיף 49, כמו לכל שאר הסעיפים, יש נספח המסביר את הרציונל שעומד מאחורי קביעת הסעיף. העברות אלו הראו את המצב הכלכלי של האוכלוסייה המקומית וסיכנו את קיומה הנפרד של אוכלוסייה זו כגזע. המציאות שנוצרה ב50 השנים האחרונות מראות כי הכיבוש מונע התפתחות כלכלית של האוכלוסייה הכבושה בעיקר בגלל מגבלות תנועה שנוצרו עקב ההתנחלויות. רק לישראל יש מונופול על משאבי הטבע והפצתן, וכפי שניתן לראות במפת הגדה המערבית, ההתנחלויות מונעות איחוד של השטחים הפלסטינים ומסכלות את האפשרות שלהם להגדרה עצמית. מספר דיונים ומסמכים שהוגדרו כסודיים ביותר התפרסמו בשנת 2016 ומספקים לנו הצצה אל מאחורי הקלעים.
חודש לאחר מלחמת ששת הימים, הממשלה התכנסה והציעה 7 אפשרויות לעתיד הגדה המערבית. סיפוח השטח הוגדר כאחת משלושת האפשרויות הלא ריאליות, והכי מסוכנות לעתיד מדינת ישראל, כיוון שאז ישראל תהפוך למדינה דו-לאומית. ומה לגבי הבנייה בהתנחלויות? היועץ המשפטי של משרד החוץ מסביר במברק המסווג כסודי ביותר, כי ההתנחלויות סותרות את אמנת ג'נבה. מכתב שסווג גם הוא כסודי ביותר ונשלח לשגריר הישראלי בארצות הברית יצחק רבין, מספק לנו הצצה להתנהלות הישראלית בחו"ל, התקפה גם היום. כיוון שברור שפעולות שונות שישראל מבצעת בשטחים, כמו בנייה בהתנחלויות, סותרות את אמנת ג'נבה, אסור לישראל להגדיר את השטח כשטח כבוש. כך ישראל יכולה להיות משוחררת מהגבלות של המשפט ההומניטרי. על כן, יש להגדיר את השטחים כשטחים במעמד מיוחד, וכיוון שאף מדינה בעולם בכלל וארצות הברית בפרט לא יקבלו את הטיעון הזה, יש להימנע מדיון בנושא. מאז 1967 ועד היום אין אף מדינה בעולם המכירה בסיפוח הישראלי של רמת הגולן ומזרח ירושלים, ואין מדינה בעולם הרואה בהתנחלויות הישראליות כלגיטימיות. בעוד שהאו"ם והעולם ממשיך לגנות את הבנייה הישראלית בשטחים, ישראל מעדיפה להתעלם מגינויי העולם ומגייסת משפטנים כמו אלן בייקר ואדמונד לוי בכדי לתרץ את מעשיה. בין כה וכה, עקב הבנייה בהתנחלויות וקביעת העובדות בשטח, ראשי המוסד והשב"כ לשעבר מזהירים כי ישראל תיאלץ לספח את הגדה המערבית, וישראל תהפוך בסופו של דבר למדינה דו-לאומית.